כך זה נראה כשתנועת מתנגדי החיסונים מגיעה לקנדה. אלפי מסעיות הפכו את הבירה אוטווה לפקק תנועה אחד ארוך אתמול. The protest underway in our nation's capital is loud and proud, but so far authorities say it has been peaceful. It's all mandates. It's for the freedom of everybody here. That's why I'm here, and I'm going to stay as long as it takes to change everything. המסעיות זרמו מכל רחבי קנדה וגם מארצות הברית והתרכזו בגבעת הפרלמנט בבירה. מחוקקים התבקשו לנעול את דלתות בתיהם. וראש הממשלה, ג'סטין טרודו, הובהל למקום מסתור. Justin shows up, ends all mandates. Everyone goes home happy and we live in a free country again. This is very close to a dictatorship. I would like to see Trudeau having the clarity to say, okay, I will resign. המפגינים באו למחות על תקנה חדשה האוסרת על נהגי מסעיות שאינם מחוסנים לעבור את הגבול בין קנדה לארצות הברית. אליהם הצטרפו כל מתנגדי המגבלות. My son saw no purpose of living no more, so he took his life away. בממשלת קנדה אומרים כי רוב נהגי המסעיות מחוסנים ממילא וכי גילו גמישות כלפי הנהגים. I expect that protesters will respect the rule of law, they'll be respectful. כמו בארצות הברית השכנה ובמדינות אירופה, גם בקנדה המפגינים הציגו בליל של רעיונות אנטי-ממשלתיים, קיצוניים ולעיתים קונספירטיביים. We are like a Nazi Germany compared to America. תנועת שיירות החירות, כפי שהיא מכונה, פעילה גם בארצות הברית ומאגדת מתנגדי חיסונים מכל הזרמים ופוליטיקאים מהימין שאימצו את המחאה. I hope that the traditional politicians would understand that, you know, we must reopen the economy, we must stop all these mandates. ובאופן לא מפתיע, המפגינים הקנדים גם קיבלו תמיכה ממנהיג לשעבר של השכנה מדרום. Great Canadian truckers to know that we are with them all the way. They are, they've really shown something. Time to move on. מצור המסעיות על אוטווה נמשך לפי שעה בלי אירועים חמורים. החיים בבירה שווים עד עד לסדרם, ובקרוב גם ראש הממשלה יוכל לשוב למעונו. נתן גוטמן, וושינגטון.